לא, תחזור אחורה. לא יודע חוזר מאחורה, אני תגיד. אבל אם זו, זה זז, שש, שבע, זה. אסף, אם אני רוצה להסתובב, אני זז ככה. אסף, נשמם, ותנתק את זה. או ככה. הבנו, בסוף הוא יעלה את זה בטעות ליוטיוב. יעלה ליוטיוב. מה עם השפיות האלה? זה לא נפלאי. פשפוסים. ודים הקראה לי בזמן ההצגה, אני בטעות נפלתי. לא, בבא, באמת. אני חודר. אמא! ככה נפלתי. אז זה אחרי.